100. 100. 100. כבר 100 ימים. 100 ימים. שהם שם. שהם שם. 100 ימים. 100 ימים. בלי מקלחת. בלי ליטוף. בלי חיבוק. בלי החיוך שלה. בלי החיוך שלו. 100 ימים. 100 ימים לבד. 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 100 ימים בלי הנשיקה שלו. בלי נשיקה שלה. בלי בוקר טוב של אבא. בלי מה אכלת היום של אמא. 100 ימים בלי מקלחת. בלי שלה. בלי חלום מלא צבעים. בלי אוויר צח. בלי אור שמש. 100 ימים. ואף אחד לא שאל. לקחת מעיל? לקחת תרופה. אתה בסדר? אכלת היום? בסדר? את בסדר? איך ישנת? 100 ימים. בלי אבא. בלי אמא. בלי סבתא. בלי אחי הקטן. בלי אחותי הגדולה. בלי החברים. 100 ימים שהם שם. 100 ימים בלעדיהם. תינוקות. ילדים. נשים וגברים. מחכים שישובו. אנחנו מתגעגעים אליהם. מחכים להם.